עובדים? מה, שזה שלכם הכלב? לא, מצאנו אותו, מסתובב פה. יש לך כסף בכלל אתה. קרצן. מה זה, דנינו, הרמתם דגים? לא, מה פתאום. וואי, וואי, זיינו אתכם. מי זה? הכלב הביא לנו אותם. כן, בטח. נשבע לך? זורקים אותו למים, עושה סיבוב, מביא לך דג. מתערבים? על מה? על מה שאתה רוצה. כן, בסדר. קח, זרוק. זרוק אותו, נתי. יביא לך דג. תבוא, תעשה איתנו על האש. תראי, מה תפחד? 100 שקל. זרוק אותו, נו. לאן? לשם. לא גוי הפחדן. חזק. לא יאללה. כן, מה עשית? לצפרדע עשית מהם. דפוק. וואי. דפקת לו את הראש באבן! תגיד לו מה אתה דפוק? נו תוציא אותו! תוציא אותו כבר נו! תוציא אותו כבר נו! תוציא! איפה את הכלב? יאללה, יאללה! יאללה, חזק! היי! דנינו, יא חרא! היי! חמש. גנב מניאק. טוב, ארבע. שלוש. השעה פה? אתה יודע, קרטיב כזה עולה 2 שקל בסופר. אני יודע, אני קונה בסופר. גנב מניאק. תגיד, אולי ראית כלב שחור קטן? מה קרה? יאללה, קום. אלה רן מביא כוסיות. קום כבר! חלאס, לא רוצה, לא קם.
אתה עושה פה? אמרו לך לשמור, לא? מה יש לשמור? אין פה אף אחד, וחוץ מזה למה דווקא אני? חלס, נתי, עשינו הגרלה. אני לא הייתי בהגרלה, תצא אתה, זה חדר שלי. 10 דקות מחליפים אותך, נו? נו, מה בעיה, תן לו? נו, מה יהיה? 10 דקות, נו? בסדר, אבל מהר. קר. מה אתה מסובב פה בלילה? את לא ישנה? אני לא מוצאת אותו. את הכלב שלי. חיים! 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 תגידי, איזה מין שם זה לכלב? הרבה כלבים בשכונה שלי קוראים ככה. מה זאת אומרת? יש אצלנו מקולת. מקולת חיים. שמים שם כל מיני כלבים כאלה של אף אחד. לכל הכלבים האלה קוראים חיים. אז הכלב הזה לא שלך? מצאתי אותו שם. כנראה כמה ילדים דפקו לו עם מקלות. היה מה זה מסכן. הדבר הכי טוב שקרה לי הכלב הזה. ירוק. תגיד, מה אתה עושה פה בחופש? סתם נשארתי. מה, לא בא לך להיות קצת בבית? לא ממש. אין לי מה לעשות שם. אני גמרתי עם הבית שלי. אבא שלי רוצה שאני אתחתן עם איזה חבר שלו. הבן זונה הזה חושב שאני שייכת לו. אני כבר לא חוזרת לשם יותר. כאן. אחלה. אדום. מצאת משהו? כלום. אין שם כלום. יש פה ריח של דגים. לך יש ריח של לימון. חלק מהתפקיד. אתה עובד הרבה? רק בינתיים, עד שאני נוסע. כן? לאן? לא יודע. נראה. מחפש מסעדה, לעבוד. למלצר? לא, אני אספר בדיחות. יש לי כמה, אני ממציא אותם מהראש. תספר בדיחה. עזבי, מה עכשיו? אני מבטיחה לצחוק. טוב, אז אני מערכת סטריאו. יש לה כמה פונקציות. פליי, מיוט וסטריאו. אז פליי. עכשיו מיוט. עכשיו סטריאו. טוב אתה. יאללה. בוא למים. לא, לא בא לי. בוא כבר. Thank you.
החברים שלך? כן. טוב, אז לילה טוב. לילה טוב. איפה נעלמת? סתם. היה לך קטע איתה? מה, לא? הופה, גבר! היי, נתי. יואו, מאיפה? מוצא חן בעינייך? חמוד. בשבילך. מה? מתנה. מה אני אעשה איתו? לא יודע, מה שבא לך. לא, אני לא צריכה. למה? תראי איזה מלך, גזעי. נתי, עזוב. קחי לי בינתיים, רק לניסיון. בוא יש לי כלב. נתי, תודה. מה, לאן? מאיר מצא לי את הכלב. מה? איפה אתה מאיר הזה, אה? מה יש? רוצים לעזור. כך, שתי. תוריד את היד שלך ממני. אתי, מה העניין? לא רוצה לבוא איתם. אז יאללה, בוא. חלאס, יד הפוק, תוריד ממנו את הידיים. מפריע, שילך. אתי, מה העניין? הכלב שלך. מה? מה ספר לי? תקח אותו לבריכות. מה הקטע? הרג אותו. חתיכת בן זונה. זהו, נמצא לך עגלה אחרת.
אני